לתת לו לנוח. בואי, תני לו לנוח. שלום. שלום, איך אתה מרגיש? אני יכול להסתכל? נראה שזה מחלים יפה מאוד. שלום. איך אנחנו מרגישים? אתם צריכים משהו? לא, אנחנו בסדר. יופי. אם תצטרכו משהו, תקראו לי ואני אבוא תכף ומיד. תרגישו טוב. נתראות. דל, נצבע, אמה, קמיצה, זרת, כף יד, מרפק, כתף, פתח הזה, צלעות, בטן. שוק, כף רגל, גם לכף רגל יש 5 בעונות, אבשלום, זה כואב? אוי!
אני באה. למה יש לי את זה? אני לא יכול להגיד. רק שזה יחרי קטן שכולנו צריכים לשלם.